אז מאוד בעדינות שוחחו איתם אנשי שבק, לא להעמיס עליהן. הן זוכות הכל בראש, והן מספרות סיפור שקהילת ניר עוז הובלה כמעט כולה באותו נתיב. הובילו אותם ברגל עד לעיירה אבסן, והאבסן הם ירדו לתוך מנהרה ארוכה של קילומטרים, חלקן עברו אותה על גבי אופנוע, שאיש חמאס מרכיב אותם על גבי אופנוע במנהרה. אחרות הלכו אותה ברגל, 4-5 קילומטר כנראה. שם רוב הזמן הם הוחזקו ביחד. עכשיו, הם מספרות סיפור, לא התעללו בהם, לא הפעילו כלפיהם אלימות. אוכל היה במשורה, לא היה הרבה אוכל, הם אכלו מעט, ואמרויים על הגוף שלהם שכולן איבדו משקל. תרופות, היה ניסיון שאנשי החמאס לתת להם, אבל לא באופן סדיר. זאת אומרת, יום כן היו תרופות, יום לא היו תרופות. היה ניסיון לספק להם את התרופות הקבועות שלהם, לא תמיד זה עבד. אבל הם מתארות סיטואציה שחלק ניכר מהשבי, הם עברו ביחד. כשהם עושים אחד לשני הרצאות, וכל אחד מספר סיפורים, ועושים פעילויות זאת. השהות הזאת ביחד כנראה נתנה להם עוד קצת חוסן לעמוד בתנאים האיומים האלה של חיים מתחת לקרקע בשבי ובחוסר ודאות. חלקן ידעו, שמעו ברדיו במנהרה, על קרובי משפחה שלהם שנרצחו בשבת השחורה,